12:12 בעושים צהריים. המשטרה סוף סוף הגיעה אל הילדה בת 5 ממודיעין עילית, שעל פי החשד נאנסה, ואשר גם הוריה סירבו לדווח ולשתף פעולה עם המשטרה. הדס שטייף, כתבתנו שחשפה את הסיפור עם עדכונים מהחקירה. שלום הדס. שלום יעל, כן, היא עוד לא הגיעה, קצת מוקדם להגיד, אבל היא הגיעה אל הגן, היא הגיעה לאחות שטיפלה בה בבית החולים. בשלב זה יש ישיבה כדי להתקדם עם החקירה, ואנחנו נוכל לפרט בהמשך. אבל זהותה של הילדה ושל המשפחה ידועה כבר למשטרה. כן, בשלב הזה הזהות ידועה, בואי נאמר ככה, יש קצה חוט שהוא סוגר את כל המעגל, ואנחנו בשלב הזה, יעל, נאמר רק את זה, יש התפתחות דרמטית מאוד בחקירה, ואנחנו תנסי לעזור לי להבין מה בעצם מרגע שהמשטרה יודעת את זהות הילדה, והמשטרה, מה מעכב, מה מקשה על המשטרה? קודם כל, מסתבר שאנשים שמקורבים לסיפור הזה וידעו, חתמו על הצהרה של נדר, והנדר הזה אומר שאסור להם להגיד שום דבר שקשור למקרה. בפני מי הם חתמו? מי החתים אותם? רב. איזה רב החתים אותם? אחד הרבנים. וכשחותמים על נדר, אז צריך להתיר אותו. ויש בעיה, כי אפילו צו של בית משפט לא מתיר את הנדר הזה, אלא הרב עצמו. וזה שסיפר לך בעצם מפר את הנדר? או שהוא לא היה חתום עליו? הוא לא חתום על הנדר. אבל מה שעוד קרה מהבוקר, אנחנו מקבלים הרבה מאוד פניות של אנשים במודיעין עילית, וגם בבני ברק, על סיפורים דומים של תקיפות מיניות שהוסתרו ולא פורסמו, ומוסתרים. אני מהבוקר עסוקה רק בלרשום את הסיפורים ולאסוף את הטלפונים, כשאצבע מאשימה מופנית כל הזמן כלפי הרבנים במודיעין עילית. כן. אחד מהסיפורים האלה הפנית גם אלינו ומיד נביא אותו, אבל לפני כן אני רוצה, הדס, אנחנו מדברים על המשפחה הזאת, וזה שהמשטרה צריכה להגיע אליה, פתאום הם עוברים לאיזה מין, בסופו של דבר הם הקורבן, גם הילדה וגם המשפחה הם קורבן בסיפור הזה. אבל בואי נבהיר רגע, הורים שיודעים שילדתה מותקפה, יכולים להיות מואשמים בעבירה פלילית אם הם לא עשו דבר? ברור, מפני שמדובר בעבירה פלילית, ויש חוק שאומר שכל מי שיודע על דבר עבירה שמבוצעת במאן דהוא, חייב לדווח עליה, וזה נכון לכולנו. נכון שיש פה איזשהו סייג, אם מדובר בהורים, ונגיד יש להם אולי איזה סוג של זכות או סמכות. יש להם כל קושי, יש להם כל קושי שצריך להבין אותו, קושי לפנות למשטרה, זה ברור, תכף נרחיב על זה בהמשך, אבל גם את זה אפשר להבין. כן, אבל פה יש משהו שהוא הרבה יותר חמור מהקושי של המשפחה, זה כל הסביבה, תשמעי מה הם מספרים, זה אומרים לי במשטרה, אנשים שמעורבים ומקורבים חתמו על נדרים, זאת אומרת, את מבינה את המשמעות, אנחנו נאמר רק זאת, שמדובר בגן פרטי, לא בגן ציבורי, והזהות כבר ידועה, אני לא יכול לומר מה קרה בשעה האחרונה, אבל יש התפתחות ממש של כל כמה דקות בחקירה הזו. המון אנשים נחקרו במשטרה, בצוות החקירה המיוחד שחוקר את הסיפור הזה, מאז שאנחנו דיברנו עליו אתמול בבוקר, ודווקא הפרסום כאן בגלי צה"ל, מסתבר שסייע מאוד מאוד לחקירה, כי הוא הציף, ואנשים מדברים על זה, ואנשים ביישוב שמחים שסוף סוף אני קוראת לזה, חילצנו את הפקק מהבקבוק ששמר בתוכו, סיפורים מאוד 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 קשים. השאלה עד כמה זה באמת יהיה אפקטיבי כדי למנוע את המקרים הבאים. בכל מקרה, הדס, הזכרת את המקרים שמגיעים אלייך, ולפני זמן קצר הקלטתי אחת מאותם נשים שדיברו איתך, שפנו אלייך, שרה, אנחנו נקרא לה בשם בדוי, גם היא ממודיעין עילית. הילדה שלה הותקפה מינית לפני כ3 חודשים, והיא דווקא כן פנתה למשטרה, אבל מאז היא משלמת מחיר מאוד כבד. מאוד כבד. הדברים שהיא אמרה לך הם קצהו של מה שהיא עוברת, כי היא פשוט פחדה לפרט, ודיברתי עם כמה קרובי משפחתה. לא רק שהיא הוחרמה, לא רק שעליה מצביעים, לא רק שאותם מנדים ואת בני משפחתה, אלא גם את כל המקורבים, כל הסביבה שלה, המקורבים הקרובים מאוד והקרובים רחוקים, ברמה שהם פוחדים, הם חוששים, הם לא יודעים מה יקרה למחר מחרתיים, הם נתקלים במקלות בגלגלים על כל צעד ושעל שהם מתכוונים לעשות או רוצים לעשות. היא העזה, קיבלה אומץ להתלונן, כי גם היא אומרת, צריך לעשות משהו. כן, הנה השיחה איתה.
בעיוות קול כמובן.